אז אני עומד פה על קומת קרקע, ולוחץ פה על מקש ימני, ורוצה דופליקייט. ויש פה 3 אופציות, עזבי את השלישית, השתיים הראשונות. אחת, דופליקייט אני עושה, תראו, הופ, שכפל לי את התוכנית, אבל בלי כל הדו-ממד שהוספתי, בלי הקווי מידה והקווים הנפטרים שהוספתי, רק את התוכנית. האופציה השנייה, דופליקייט with detailing, יעשה לכם את אותו רעיון, שכפול, אבל עם הקווי מידה. עם הכל. בסדר? יופי. רגע, בשלב הזה, מהרגע הזה ששכפלתי, משתי האופציות האלה, זהו, כל מה שאני אמשיך לעשות מכאן דו-ממדית, זאת אומרת אם אני אוסיף נגיד בשכפול הזה איזה טקסט, אז זה ככה, אוסיף פה איזה חדש, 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 אם הוספתי פה, זה לא מוסף לאופציה הראשונה, נקרא לזו, נקרא לה rename, וזו תהיה תוכנית ריצוף, בסדר? הפעולה הראשונה שאנחנו יכולים לעשות פר מבט עכשיו, פר תוכנית, היא לחבות אלמנטים מסוימים כקטגוריה, לא עכשיו אחד אחד. אז איך עושים את זה? מסמנים פה נגיד את אחד הרהיטים, שהוא באמת נחשב פר ניטשה רהיט. יש 2 דרכים לחבות, 3 אפילו, אבל אני אראה לכם אחת. זאת הכי פשוטה. יש פה אייקון שקוראים לו, סליחה, היינו, hide in view. נכון, זה מזכיר את המנורה הזו, ותכף נראה את הקשר ביניהם. אני בא לפה, ואומר לו hide category. תחבא את כל הקטגוריה של הרהיטים, ואני עושה קליק, ונעלמו כל הרהיטים. ואני רוצה נגיד לחבות פה, כן? ואני רוצה לחבות פה נגיד את הסימנים האלה של הפריסות, שאני לא באים לכתוב, אז אני אסמן פה את העיגול, ואגיד לו hide, category, קליק, קיבלה את כולם. אנחנו עובדים פה כרגע רק עם hide category, כי אני רוצה לחבות קטגוריות שלמות, לא עכשיו אחד אחד, ויכולתי גם להגיד לו, סתכלו על זה, לקחת נגיד את זה, אחד כזה, עם קונטרול, אחד כזה, עם קונטרול, ואז להגיד להם, שומע, קח את כל הקטגוריות האלה, תחבא, ואז קיבלתי כמה קטגוריות. תסתכלו על התוכנית הזו, 1 ל-50, תסתכלו על הקרקע המקורית, יש הכל. נשאר, אוקיי, אז זה עד לכאן. עכשיו, מה קורה כשאני רוצה להדליק, אם קיביתי משהו שלא הייתי צריך לכבות, נגיד ועשיתי למדרגות hide category, אוי, הלכו המדרגות, קיביתי טעות פשלה, איפה אני מוצא את זה? פה למטה, במנורה הזו, ליד המשקפיים, תלחצו עליה, ואז תראו בבורדו את מה שנעלם, ובאפור את מה שלא נעלם. אז אני לוקח את המדרגות שוב פעם פה, מסמן אותן, והולך פה למעלה, הנה, unhide, נותן לי את האפשרות להדליק אותה מחדש, תדליק, אסקייפ, הפכו לאפור, ואני מכבה את המנורה הזו. והם חזרו. ב-1 ל-100, אני גם הייתי רוצה לעשות איזשהו שינוי גרפי, גם לקירות וגם לרצפה, כי אני לא רוצה להראות פה התשים ברצפה, ואני רוצה את הקירות בצבע שחור מלא. יופי. אז אני עושה את אותו רעיון, כמו שקיביתי אלמנטים, אני גם יכול לדרוס גרפית אלמנטים. עכשיו אני רוצה לעשות שינוי לקירות, נגיד. את הקירות אני רוצה בשחור. לפה מסמן את אחד הקירות. בדיוק כמו hide in view נמצאת פה למטה והיא נקראת override graphics in view. בעברית, דריסה גרפית במבט הזה, בלבד. ואיך זה עובד? אנחנו נפתח פה את האופציה הזו, גם פה את כל הקטגוריה, לא אחד אחד ולא פילטר שאנחנו לא יודעים מה זה, קטגוריה, את כל הקירות פה, ופה יש לנו אפשרויות. עכשיו לא להיבהל מהכל, חצתי על הקיר ועל המברשת הזו. קליק, override by category. ואז נפתחות לנו האפשרויות האלה, ותסתכלו רגע מה כתוב פה, אני מקטין את כולם בכוונה. אני מחפש לקיר לשנות את ההץ' בחתך. אז מה פה חתך, חתך, חתך? cut, יש פה cut lines, קווים, ויש פה cut pattern, pattern זה hatch. אז אני אפתח פה את האופציה הזו,
ואני אגיד לו, תשמע, יש פה כבר האץ' אדום או כחול, סוליד כזה, אז בוא תעשה לי אותו פה, אני לוקח את השני פה, תסתכלו, את זה, ועושה אותו שחור. עושה את ההאץ' שהוא גם ככה סוליד בשחור. ואני אגיד לו, אוקיי, תראו שעכשיו כל הקירות הפכו לשחורים. שונה, קרקע זו, תוכנית עבודה עדיין ככה, ההיא עדיין ככה, וזו עכשיו נראית חתך האופקי, סמן אותו, override by category, פה למטה, צבע שחור, זה כל מה שצריך, ותאשר. תסתכלו עכשיו על החתך הזה. נראה. עכשיו מה לגבי הרצפה? נעשה את זה כך. הרצפה, אם תסמנו אותה, גם יש לה האץ', נכון? הקבקובים המרובעים האלה. אז אני אבוא לפה, ואני אעשה override by category, ופה לרצפה אני עושה משהו אחר, יש פה surface pattern, מבט, ואני פשוט מכבה אותם, רק את ההאץ'. אני מכבה את שניהם, אני אף פעם לא יודע מי זה מי, ואם יש עוד אחד אז אני מכבה גם למעלה, גם למטה, מאשר, ומקבל ככה את הרצפות. עכשיו תראו את התוכנית הזו, יש פה רצפה, הנה, אסמן אותה, הנה היא פה. זאת הרצפה ריצוף מילוי, זאת אותה רצפה ששם עדיין נראית ככה. גם בחתכים אפשר לעשות את אותו דבר. הופה, פה ברח לי קיר רגע. פה בחתכים אני אעשה ככה, קיר, אני אבחר גם רצפות, ואני אבחר גם גגות, ואני אבחר גם מדרגות, ולכולם ביחד אני אעשה override by category, ואגיד להם כאן, תן לי צבע שחור. אני אעשה כך. פשוט. עוד פעולה אחת אחרונה רגע, בתוכנית נגיד ללקוח, זו. בואו ניקח את הרהיטים, את אחד הרהיטים, ונעשה עליהם פה דריסה גרפית, by category, ואפשר לעשות כזה דבר, הפטון, חצי טון למטה, נאשר, תסתכלו על הרהיטים עכשיו, אותו מקום, דריסה גרפית, למעלה פה, חצי טון, תגיד עם זה, בואו נגיד לרהיטים, surface pattern, תשים לי סוליד בצבע כחול, בואו נראה מה יקרה ככה, מה זה יצבע? זה יצבע את כל הרהיטים בכחול, או נחמד, מאוד נוח לקרוא תוכניות ככה, כשאנחנו רואים רהיטים עדיין בלי חומרים, עוד פעם לפה, עוד אפשרות, גם לא רק שחור לבן, כחול, גם תעשה את זה קצת שקוף, חצי טון, כל החבילה הזאת